תזכורת, מי שהולך לשיעורים של רב צבי תמיד לרשום את שמו. האם ניתן לתת מתנות לאביונים מכספי מעשר? לא, כי כספי מעשר הם כבר שייכים לעניים, הם לא שלך, אתה גזבר של המעשר, כמו שמעשר לוי זה של הלוי, ותרומה זה של הכהן, ואתה לא יכול לצאת להשתמש במעשר כספים או בפירות שביעית לשלם חוב או לקיים מצווה. אבל עצה גדולה בכל הדינים האלה של מעשה של מתנות לאביונים ושלוח מנות, אחרי שאני עושה אחד כדין משלוח מנות לרעהו אחד ומתנות לאביונים, שני אביונים כדין, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. צריך לשלוח מנות או אוכל, אבל אני רוצה לשלוח ספר. אחרי שעשית משלוח מנות אחד כדין, אתה יכול לשלוח ספר, לשלוח בגד, מה שאתה רוצה. הרבה, מעט, לילד שלא יוצא ידי חובה, לישן, לחולה, מה שאתה רוצה. אותו דבר, מתנות צריך לתת לשני אביונים. אחרי שנתתי לשני אביונים, אני יכול לתת מה שאני רוצה. או אפילו שני אביונים. אם נתתי להם משלוח מנות, מתנות לאביונים כשיעור. שאני לא יודע מה השיעור, אבל נגיד, אני יכול להוסיף מזה על זה, מכספי מעשר. השיעור המזערי לא ממעשר כספים. אחר כך, אני יכול לתת יותר ממעשר כספים. מה השיעור המזערי? אין לזה גדר. לא כתוב באף מקום. כמה זה מתנות לאביונים? גם משלוח מנות לא כתוב. אם כי משלוח מנות כבר דנו. ואמרו, לפי הנותן ולפי המקבל. כלומר, אדם עשיר, צריך לתת משלוח מנות רציני. ולאדם עשיר, צריך לתת משלוח מנות רציני. יוצא שאם אני נותן לעני משלוח מנות, זה יכול להיות מעט. אבל אם עשיר נותן לעני, או עני לעשיר, או עשיר לעשיר, צריך שיהיה מכובד. עכשיו, לגבי מתנות לאביונים, לא הולכים על פי המקבל. האם עבור המקבל, זה מתנה רצינית, או לא? לא שלושה שקלים. וזה כמובן משתנה לפי הזמן ולפי המקום. גם הגדר של אביון משתנה. יש דבר ראשון שחקרו, האם הגדר של אביון, יש אומרים, הוא לא כמו הגדר של עני. אביון זה מישהו באמת, באמת, בצרה נוראה, אין לו כלום. אבל רוב הפוסקים לא הסכימו.
ואמרו שאביון זה כמו אני. עכשיו, מה זה אני? זה אנחנו יודעים. מי שאין לו 200 זוז. מה זה 200 זוז? זה לא הרבה בימינו. זה כמה אלפים. 200 זוז זה כסף לחיות שנה. מי שאין לו כסף לחיות שנה, הוא אני. זה כולנו עניים. אם יש לו משכורת קבועה, מובטחת, אז יש לו כסף לחיות שנה. כי יש לו משכורת. אולי יזרוקו אותו. יזרוקו אותו, בלתי צפוי. אולי, כל יכול להיות אולי, בית יעלה באש וכו'. אם כן, אני, זה לא 200 זוז, אומר הטור. זה לפי הזמן והמקום. יתר על כן. אז האני גם קיבל תבואה, מעשר אני, לקט, שקחה, פאה וכולו וכולו. שזה המזון. העניים, ההוצאה העיקרית, זה האוכל. וזה הוא קיבל. אז 200 זוז? זה בלי האוכל, כי האוכל הוא מקבל ישירות. 200 זוז זה בשביל בגדים, אני יודע מה, ראי, ריהוט, תיקון שיניים וכו'. סיכום, מה זה אני? מי שחסר לו החיוני לחיות בצורה נורמלית, לא בלוקסוס, לא במותרות. אלא כפי רמת החיים המקובלת באותו זמן ובאותו מקום. דוגמה, תנור וקיריים זה חיוני. פעם זה לא היה. בראשית היישוב מי היה לו תנור וקיריים? היה להם פתיליה. והשירים הייתה להם פתיליה עם השבה בפנים ששחרתי את השם. אבל עכשיו צריך תנור וקיריים. אבל מיקרוגל זה לא חיוני. לא כל אחד יש לו מיקרוגל. יש רב אחד אנגלי, הוא רצה לדעת האם בישול במיקרוגל, זה נקרא תולדות החמה, שזה מוזר, או שתולדות האש. אז הוא טלפן לטבח הראשי של מלכת אנגליה. האם למלכת אנגליה מכינים אוכל במיקרוגל? הוא כמעט התעלף ואמר, שוקינג, איך הוא מעיז לשאול שאלה כזאת. אבל אולי עכשיו המצב השתנה. אם כן, מכונת כביסה זה חיוני, לפי רמת החיים של היום. מכונת ייבוש זה לא חיוני. אפשר לתלות את הכביסה. לא רק מי שגר באילת, שבכלל לא צריך לתלות. כשהוא גמר לתלות על החוט, התחלה כבר יבש. זה באילת. אבל גם מי שגר במקומות אחרים. טלפון סלולרי, זה חיוני. אבל סמארטפון, זה לא חיוני. זה גם אסור. כמבואר בדף על הקיר. וכן הלאה. בגדים זה חיוני, אבל לא צריך בגדים אופנתיים יקרים של איך קוראים לזה דגם מפורסם. לכן צריך לספק לו רמת חיים הגונה. מי שיש לו הכנסה במשכורת לרמת חיים הגונה, הוא לא נקרא אני. אבל בשביל הכסף לא נמצא אצלו בכיס,
אבל הוא יגיע. אבל לא מותרות. עכשיו, מתוך כך, של הבית. מי, אגב, מי שיש לו נכסים, תמכור את הנכסים. אדם צריך כסף לשכר דירה. הוא לא חייב לקנות דירה. אבל חבל, הם משלמים כל חודש שכירות. אבל מי אומר שדירה זה יותר משתלם משכירות? האם אפשר להביא לאברכים בישיבה מתנות לאביונים ומחצית השקל? מחצית השקל אפשר. מחצית השקל זה לקנות קורבנות. אף אחד לא קונה קורבנות. זה לא מחצית השקל, זה זכר למחצית השקל. יש אפילו פוסקים שאמרו להיזהר, לא לומר מחצית השקל, כי אחרת הוא אסור לו להוציא את זה, צריך לשמור עד שיבנה בית המקדש. ויש מקילים, אומר מחצית השקל, הוא מתכוון זכר למחצית השקל. זה מנהג בעלמא, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, לתרום להתנחלויות, לתרום למפלגת נועם, לתרום לחולים, מה שאתה רוצה. וגם לא חייב להיות מחצית השקל. מחצית השקל זה 10 גרם כסף. 10 גרם כסף, 20 שקל. אתה לא חייב 20 שקל. נו, באמת, מה זה 20 שקל? נראה אותך עם אישה ו10 ילדים. כמה זה יצא 20 שקל כפול 12 שקל? 240 שקל. אפשר. עכשיו, האם אברך הוא נחשב עני? זו שאלה טובה. יש אברך ויש אברך. יש אברך שבאמת הוא סופר כל גרוש, ויום אחד הוא אוכל גבינה בבית, יום אחד הוא אוכל פרי, איך קוראים לזה, יוגורט. הוא באמת, הוא לא מצליח להתרומם. לפעמים יש לו חובות וכו'. יש אברך שלא. אשתו עובדת, ההורים נותנים לו כסף. הישיבה גם נותנת כסף לאברך. לפעמים זה לא מספיק, לפעמים כן מספיק. השאלה היא, מה דין אברך? יש לו הכנסה מובטחת. מהישיבה, פלוס ההורים, האם זה נקרא אני או לא? לא, הנה, הוא מקבל כסף. אבל הוא מקבל כסף בתור אני. זה לא מזכורת. ההורים נותנים לו. הם נותנים לו צדקה, אז הוא אני. והישיבה נותנת לו צדקה, אז הוא אני. נסתפקו בזה אחרונים. האם הוא נקרא אני או לא? אם יש לו הכנסה מובטחת בתוך אברך שמובטחת לשנה, שמספקת כל צרכיו. לא יכריעו סופית בדבר הזה. לכאורה מה לי, המשכורת מה לי, מלגה מה לי, מתנה מההורים. שאומרים לו, בפועל הוא אני. האם אני יכול לקבל צדקה? כן. אני יכול לקבל צדקה אם אין לו כסף לשנה. אבל יש לו פה מובטח. יש לו מובטח, אבל זה בתור אני. אם כן, סיכום. לישיבה אפשר לתת מעשר כספים. כי הישיבה מפרנסת את כולם, ובין כולם יש עניים. אז זה לא שהישיבה לוקחת את הכסף שהוא נתן, אותו צ'ק גוזרת לשתיים, נותנת לשני אברכים במצוקה. זה תנאי מראש, שלא צריך לומר, שזה מגיע לאברכים במצוקה. קוראים לזה, יש ברירה, מסכת נדרים. מתברר למפרע שזה מגיע למי שצריך. זה הכל. לא זוכר אמרו
שאם מי שתורם כסף לישיבה הוא צדיק, זה מגיע לתלמידים העניים. אם הוא לא צדיק, זה רק לעשות רושם כדי שייתנו לו שלט וזה, זה מגיע לקנות בית שימוש לשירותים. נכון? צריך בית שימוש לשירותים. עכשיו, אז לישיבה אפשר לתת מסר כספים. אבל ומתנות לאביונים. אפשר לתת כסף לישיבה, מתנות לאביונים, ומובן מאליו שהכסף, תוספת כסף, תוספת משהו, זה יגיע דווקא לאלה שמוגדרים כעניים. אבל אם אדם נותן לאברך ישירות, הוא חייב לוודא. אצל יש פה אחראים מהרי לוי ועוד, שיודעים מה האברך שצריך כסף ומה האברך שצריך כסף. ויש סוג שלישי, אברך שצריך כסף. אז הוא יודע, אז צריך לתת לו שהוא ייתן. לפעמים מתביישים לתת ישירות ולבדוק, כי לא כל אברך, יש אברך, אשתו, פרופסורית למוזיקה השוואתית, מקבלת כל חודש 40 מיליון דולר, וזה לא... והיא לא יודעת שכתוב, איני ניזונית ואיני עושה. היא לא יודעת. אז כדאי שלביא לי חלק, אם לא יגלה לה. שלוש. במידה והתשובה של השאלה הקודמת היא כן, האם אברך שקיבל כספים אלו צריך להפריש מהם מעשרות? תשובה. באופן כללי אני גם חייב במעשר. אם הוא קיבל כסף, הוא צריך להפריש מעשר. כמה פעמים ראיתי עניים, חרדים, הולך לבית הכנסת, אוסף כסף, סופר סופר, שם בקופת הצדקה. אבל, מעשר כספים, יש שלוש שיטות, מדורייתא, מדרבנן, מנהג. צריך לפסוק באמצע, מדרבנן. אבל 10% זה לא כתוב. אלא כמו שיש מעשר אני 10%, גם פה 10%. אבל זה רק לבינוניים. אדם בעל הכנסה בינונית חייב לתת 10%. אבל אדם בעל הכנסה גבוהה צריך לתת 20, 30, 40, 50, 90. יש איש עשיר באמריקה, מחשבים, איך קוראים לו? גוי. ביל גייט. הוא תורם 90% לבתי חולים וכולו וכולו. אבל תדאגו, גם אחרי ה-90% נשאר לו. פעם איש עשיר בקנדה, יהודי, נתן מעשר כספים 100 מיליון דולר לשנה. אז הוא מרוויח מיליארד דולר לשנה. אז זה מעשר כספים, אבל גם אם היה נותן 90% והרק היה נשאר לו 100 מיליון דולר, נו! דיד ועד בשעת הדחק, אפשר להסתדר. אולי הוא שומר לשנים הבאות, לא יודע. אז אדם עשיר צריך לתת יותר מ-10%, ואדם עני, הוא לא יכול לתת 10%. כבר בתחילת החודש יש לו מינוס 10%, במקרה הטוב. אז שייתן 5%, 3%, 1%, שליש שקל לשנה. שקל כמה זה? אמרנו, שקל זה 10 גרם כסף. לא. 2 גרם כסף.
חצי שקל זה חמישה שקלים. זה בעוד שקל או שתיים שקל, בקיצור. או לפי יכולתו, אז אותו דבר. האברך העני, מה שהוא מקבל, הוא צריך להפריש. אבל הוא צריך להפריש לפי יכולתו, כמה שהוא יכול. זה באופן כללי. אבל מתנות לאביונים, הוא לא צריך להפריש. השם נתן לו. זה שלו. אבל שוב, מההעדפה הוא צריך להפריש. כלומר, אם מעשר כספים, אם מתנת עניים, זה 10 שקלים, והוא קיבל 30, צריך להפריש מהעודף, מהעשרים. גם כהן, פדיון הבן, לא צריך להפריש. זה לא, זה כסף שהשם נתן לי. זיכה אותי. אבל גם אם אתה עובד בשדה, השם נתן. זה משהו אחר. פה השם זיכה אותך. אתה לא צריך לתת. אז רגע, מה הייתה השאלה? להפריש מעשרות. תשובה, מההעדפה ומהכפי היכולת. אז כמה צריך לתת מעשר כספים? סכום מכובד. לא בדיחה. שאני, ברוך השם, קיבל. כמה זה יכול להיות? אולי 50 שקל. זה מכובד. 30 שקל, לא יודע, מכובד. כן, יש מלא שאלות של כל העניים פה. הנה, העני הזה רוצה לשאול. לא. משלוח מנות זה שיטת תרומת הדשן. שמשלוח מנות זה כדי שיהיה לי אוכל לסעודה. אבל אני לא חייב לאכול את זה לסעודה. וזה גם לעשירים שאוכלים טונות ממילא. אלא זה מתוכנן כדי שמי שאין לו, יהיה לו סעודה מכובדת. אבל מותר לי לתת בסוף היום. מותר לי לתת מזון לבן אדם עם הכשר שהוא לא אוכל. מותר לי לתת לו אוכל שלפי הבריאות שלו אסור לי לאכול. כי לא נכנסו לפרטים. מותר לי לתת לו סוכריות וגוגוגות שלפי כל הרופאים זה רעל. עד לא ידע, הוא ימות מרעל. זה שאלה כללית. זה בפועל הוא אני. הוא מבזבז. הוא מבזבז. אבל בתכלס בשטח הוא אני. אז אני צריך לפרנס אותו. אז יש דיונים, אולי לא יפרנס אותו כדי שילמד ויפנה לגופים, שידריכו אותו. זה כבר חשבונות אחרים. אבל יש לי מצוות צדקה, בכל זאת. גם אם הוא מבזבז את הכסף שלו בשטויות, קונה סיגריות וכן הלאה. אבל יש פטנט, לתת לו ישירות מוצרים ששווים. אוכל, בגדים וכל זאת. וככה... ודאי, תמיד אני אהיה חקודמי. את אומר השכונה. הקשר עם הישיבה הוא יותר מהקשר עם השכונה. גם הרבה אמרו שהישיבה זה הבית של הבן אדם. וזה באמת לא נראה ככה. כי בבית אדם לא זורק נערות על הרצפה. ופה הוא זורק. תלוי איזה בית אולי. טוב. אז זה גם הבית שלו. נפקא מינה, חנוכה ודברים כאלה. נכון, אני איך הקודם, יש גם מעלה לתת לעניים לומדי תורה. עוד שאלות?
נכון. אני בן טובים שלא יודע ללכת ברגל, אפשר לקנות לו סוס. צריך לקנות לו סוס. כמובן, אם יש אני שצריך אוכל והוא סוס, אתן לו אוכל ולא לו סוס, אבל אפשר לקנות לו סוס, כי הוא, איך כתוב, לא ניסתה כף רגלה, הוא רק הולך עם סוס. אז הוא יתרגל, נכון? ודאי שזה יכול להשתנות, חיוני או לא חיוני. ויש ילד, יש לו קושי בחיים, הוא חייב ללמוד לנגן, חלילית. אז קורס חלילית בשבילו זה חיוני, ילד אחר הוא לא צריך. מלא עושה מספיק רעש ככה בלי החלילית. כן. זה בן אדם לשם. כי זה ביורה דעה. זה לא בחושן משפט. אי אפשר לתבע אותו. תן. בבית משפט. אלא אפשר לתבע אותו בדין של מעלה. הקדוש ברוך הוא ציווה. אבל הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות את המצווה הזאת בין אדם לחברו. כל המצוות בין אדם לחברו הם גם מצוות בין אדם לשם. אבל מצווה בין אדם לחברו זה חושן משפט. וצדקה, אי אפשר לתבוע אותו בבית משפט. אבל כתוב כופים על הצדקה, זה משהו אחר. בית דין נותר לו לכפות מה שהוא רוצה. וכפו על הצדקה, אפילו בחוץ לארץ. איך כפו? באו גבאים וגבאים, שלושה גבאים, אומרים, אדון ריצ'מן, אתה חייב לתת כל חודש 100,000 דולר. לא רוצה. לא רוצה. מעניין, לא רוצה. ואנחנו לא רוצים למכור לך מצות. ואנחנו לא רוצים שתיכנס לבית הכנסת. ואנחנו לא רוצים לקבל את הילדים שלך לתלמוד תורה. ואנחנו לא רוצים המכה האולטימטיבית. לתת לך להיות שליח ציבור כשאתה יש לך יער צייט. ואז יגידו עליו יער צייט. יש לנו אמצעי כפייה, אדון ריצ'מן. הבנת, אדון ריצ'מן? אומר אדון ריצ'מן, הבנתי. הולך לשלטון הרוסי ואומר, הרב גנב. ואז לוקחים את הרב ושמים אותו בבית הסוהר. והיו הרבה דברים כאלה. יש תמונה של התוספות יום טוב, מאחורי סורגים. הרבה פעמים שמו בגלל זה רבנים בבית הסוהר. ברוך השם, בארץ ישראל, לא שמים רבנים בבית הסוהר. רבנים יכולים לומר מה שהם רוצים, שהם בעד הממשלה, או בעד, יש אפשרות שלישית, כן, בעד. מה? זה אמריקאי מתווכח עם רוסי. האמריקאי אומר, אני באמריקה יכול לומר ש... איך קוראים לו ראש הממשלה? טראמפ, הוא אידיוט, הוא מטומטם, הוא מלוכלך, ולא יעשו לי כלום. הוא אומר רוסי, מה? גם אני יכול לומר שטראמפ הוא מלוכלך ולא יעשו לי כלום. הבנתם, טוב. עד כאן. הפינה הפוליטית.